בן אדם שוכח רק דברים שהם לא חלק מהדיבור שלו. מה לדוגמה? בן אדם אף פעם לא שוכח שהוא קיים. למה? כי כל דבר שהוא אומר, בתוך זה כלול הידיעה שהוא קיים. אני אתן דוגמה. נגיד לדוגמה, בן אדם נגיד יודע שיש שולחן. עכשיו, מה יקרה אם בן אדם יהיה בעולם שבו אין שולחנות? יכול להיות שאחרי שנה הוא ישכח שיש שולחן. ישכח. אבל לא משנה באיזה עולם הבן אדם יהיה, הוא תמיד יזכור שהוא קיים. למה? כי כל מה שהוא מדבר, שהוא אומר את המילה שולחן, שהוא אומר את המילה כיסא, שהוא אומר את המילה תקרה, לא משנה, כל מילה שהוא אומר, הוא תמיד כלול בתוך זה הידיעה שהוא עצמו קיים. זאת אומרת, אם בן אדם יודע שיש שולחן, ואחר כך הוא הולך לעולם שבו אין שולחנות, הוא יכול לשכוח שיש שולחן. איך אני זוכר שיש שולחן? הרי כשאמרתי את המילה כיסא, לא זכרתי שיש שולחן, או שאמרתי את זה משהו מסוים, שכחתי בכלל שיש שולחן. כי הידיעה המסוימת לא כוללת בתוכה את הידיעה של קיומו של השולחן. אבל כל הידיעות בעולם כוללות בתוכן את הידיעה שאני קיים. כל הידיעות בעולם כוללות בתוכן את הידיעה שהמציאות קיימת. בן אדם, כל דבר ודבר שהוא אומר, הוא בעצם כל פעם חוזר לעצמו פעם אחרי פעם אחרי פעם, יש מציאות, יש אני ואני ראיתי את השולחן. כי אם המציאות לא קיימת ואני לא קיים, זו מילה גם אין שולחן. כי כשבן אדם אומר את המילה שולחן, בעצם אומר, אני ראיתי שולחן. לכן כשהוא מספר, ראיתי שולחן, הוא בעצם מספר, תדע לך שאני קיים, תדע לך שהמציאות קיימת, תדע לך שהעולם קיים. זאת אומרת שהידיעה אחת כוללת בתוכה ידיעה אחרת. עכשיו, את הידיעה אי אפשר לשכוח כשהיא נכללת בתוך שאר הידיעות. זאת אומרת, אם יש משהו שהוא בא לידי ביטוי בכל הדברים, אז אי אפשר לשכוח אותו. לדוגמה, הידיעה שיש מציאות היא לא... אי אפשר לשכוח אותה, כי אי אפשר להגיד שום דבר בלי להגיד את הידיעה שיש מציאות. והרעיון הוא שבן אדם צריך פשוט לברר לעצמו את האמת לגבי הנושא שהכל טוב, או הכל רע, או הכל טוב ורע, זה לא משנה, עיקר לברר את האמת, ואחרי שאדם מתברר לו האמת, במילה כל דבר ודבר שהוא עושה אחר כך, זה כבר מתוך הפרספקטיבה, מתוך המסננת של הכל טוב, או מתוך המסננת של הכל לא טוב, או מתוך המסננת שהכל יש לו בחירה, או מתוך המסננת שהכל אין לו בחירה, זה לא משנה. הרעיון הוא שבן אדם צריך להגיע לבירור האמת, וברגע שאדם מגיע לבירור האמת, ברגע שאדם מבין, בוא נלך על הצד החיובי, ברגע שאדם מבין שהכל טוב, במילה כל דבר ודבר שהוא אומר אחר כך, זה בפרספקטיבה שהכל טוב, ואז במילה הוא כבר לא יכול לשכוח את זה, כי זה כבר חלק ממנו. ונסכם את העניין, השאלה הייתה איך בן אדם יכול לזכור דברים, וחידדנו שעיקר הדבר שאותו אדם צריך לזכור זה לא מספרי טלפון ולא מה קרה לפני 300 שנה באיזה תאריך מסוים. זה לא מעניין אף אחד, זה מעניין אבל לא באמת מעניין. האדם צריך לזכור את הדברים החשובים, לזכור מי הוא, לזכור מה הוא, לזכור מה הוא באמת רוצה, לזכור מה באמת חשוב, אבל בן אדם צריך לזכור מה אני באמת רוצה, מה באמת משמעות החיים שלי, למה אני בכלל חי, מה המטרה, מה התכלית שלי, זה הדברים שאדם צריך לזכור. והדרך של אדם לזכור את הדברים האלה היא על ידי התבוננות. וברגע שאתה מתבונן בדברים האלה, מחפש את האמת ומגיע לבירור האמת, ממילא כל דבר ודבר אחר כך הוא חווה אותו דרך ההבנה שלו את המציאות. וממילא הוא לא יכול לשכוח שום דבר. ובסיכום המשפט אחד, בן אדם צריך לחפש את האמת בכל דבר, להבין אותה, לחוות דרכה את המציאות, ואז ממילא אי אפשר לשכוח אותה. ושיהיה לכולם יום נעים. תודה.